שמי שירה, אני מנהלת את סטודיו מיידנס. אצלנו בסטודיו לומדים מגיל 3-4 ועד 18. סגנונות שאנחנו מלמדים זה בלט קלאסי, מחול מודרני, פיוז'ן, היפ-הופ, אקרו-דנס. כשאני באה לרקוד, קודם כל אני מביעה את עצמי, אני שומרת על הגוף שלי. ודרך הריקוד אני יכולה להביע מה שאין לי אומץ או ביטחון לעשות את זה בדרכים אחרות. תבואו אלינו לרקוד איתנו. שלום חברים יקרים, כאן גיל מרנץ, הבעלים של נינג'ה סקול, ואני רוצה להזמין אתכם למתחם שלי בבת חפר. בנינג'ה סקול אנחנו מחנכים את הילדים להיות הכי טובים שהם יכולים, לפתח להם את השליטה באובייקטים, את הקורדינציה, את המתמצות במרחב, ואת הכוח הפיזי שלהם. אז אני מזמין אתכם להגיע לשיעור ניסיון אצלנו, ולראות מה אנחנו עושים כאן בנינג'ה סקול. מוזמנים להצטרף לניג'י קלאב, מועדון הג'ודו בבת חפר. האני מאמין שלי הוא שכל ילד שנכנס פה למזרון לומד לבטוח בעצמו, לומד להעריך את עצמו, משפר את היכולות הגופניות שלו, מחזק את הגוף ומחזק את הנפש. אני מתאמנת בג'ודו מגיל 5. התחלתי בקבוצה של הקטנים, הגעתי לנבחרת ישראל, הקבוצה של הבוגרים, אני מתאמנת בג'ודו כל יום. אני נועה בוכנר, אני מתאמנת באליקה מגע כבר 12 שנים. זה בנה אותי בתור בן אדם, וזה העניק לי ביטחון להגן על עצמי ועל האנשים שאני אוהבת. אני ממליצה לבני נוער לבוא להתאמן איתנו, כי זה ייתן לכם כלים להגן על עצמכם ולהגיע הביתה בשלום. שלום, אני טל, אני ומיטל מאמנים פה את הקבוצת נינג'יצו בחפר. אנחנו מלמדים מגוון רחב של דברים, יותר לחימה עם נשקים כמו חרב, מקל, נונצ'אקו, שוריקני וסכיני הטלה. אצלנו יש לנו מתאמנים ומתאמנות עם מגוון רחב של גילאים. נינג'יצו זה 18 מיומנויות לחימה שהתקבצו כאמנות לחימה אחת. אני אסתי, מדריכה פיתוח מוצרים והדפסת תלת מימד. הילדים לומדים בעזרת תוכנה מאוד פשוטה וחינמית לתכנן מוצרים בעזרת המחשב, אותם אנחנו מדפיסים במדפסת, הם מקבלים הביתה את התוצרים שלהם. בעיקר מתאים לילדים סקרנים שאוהבים טכנולוגיה ואוהבים עיצוב. היי, אני דפנה לוטן, אימא לשלושה ילדים מתוקים, ואני נציגת ליגת מאמנה. אנחנו קבוצה של אימהות שמשחקות כאן אחת לשבוע, ואחת לחודש אנחנו יוצאות ביחד למשחקי ליגה. שנה שעברה אפילו זכינו במקום ראשון בליגה האזורית, וגם לקחנו גביע מקום שלישי של האליפות. אני רבקה מויאל מרקוביץ', אני מתאמנת כבר שנה שלישית בחוג כדורשת. זה לא ספורט סוליסטי, אנחנו כאן צוות, אנחנו משפחה, ואת לא צריכה שום ניסיון כדי לבוא ולהצטרף. תבואי, ומהרגע הראשון את חלק מהמשפחה שלנו. שמי נתן אירופה, מבת חפר, בן 24,
שמעתי מחברים מלא דברים טובים על המכון הזה. ראיתי פה את רונן, בנה לי תוכנית אימונים, הביא לי טיפים לתזונה נכונה. חייב לומר שראיתי שיפור ניכר בתזונה שלי, באורח חיים שלי ובקלי בנראות שלי. בכל אופן, ממליץ לכולם.